בפאתי כפר קטן, בין גבעות יבשות ורוחות אבק, חי חקלאי עני ושמו אברהם. יום אחר יום הוא היה יוצא לשדות עם השחר, חורש את האדמה הסדוקה ומפזר בה גרעיני תקווה. השמש צורבת את אורו, הזיעה שוטפת את מצחו, אך בליבו נשאר מקום קטן של אמונה, שאולי יום אחד חייו השתנו. ערב אחד, בדרכו חזרה מהשדות, הבחין בנצנוץ חלש בין הקוצים. הוא התכופף, הסיט את האבק, וגילה כד חרס עתיק. הוא פתח את המכסה, ומתוכו עלה ריח חזק של יין אדום כהה, יין שנדמה היה שנשמר במשך שנים רבות. הוא הביט סביבו, לא היה איש. סימן משמיים, אמר לעצמו. אולי זה הרגע שבו סוף סוף אוכל לטעום מעט שמחה. אבל אז הוא עצר. לא, הוא לחש. יין כזה יקר, לא נועד לאיש עני כמוני. אשמור אותו ליום שבו תהיה לי סיבה אמיתית לחגוג. הוא נשא את הכד בזהירות לביתו, עטף אותו בבד ישן, והניח אותו בפינה חשוכה מאחורי התנור. מאותו יום, בכל פעם שעבר ליד אותו המקום, היה מביט בכד לרגע וממשיך הלאה. לא היום, היה אומר לעצמו. עוד לא. השנים חלפו, הוא התחתן, ילדיו נולדו, גדלו, עזבו את הבית. בכל שמחה ובכל חג, הייתה מחשבה קטנה חולפת במוחו. אולי עכשיו הגיע הזמן לפתוח את היין. אבל מיד הייתה באה מחשבה אחרת. לא היום. היום לא ראוי. אולי כשאמצא מנוחה אמיתית לנפשי. והכד פשוט נשאר במקומו, עטוף באותו הבד. הזמן לא עצר. החקלאי הזדקן, גבו התקמר, ידיו רעדו. השדות, שהיו פעם עולמו, הפכו רחוקים מדי לרגליו החלשות. לילה אחד, כששכב במיטתו והרגיש כי ימיו ספורים, עלה בראשו לפתע זיכרון של הכד הישן. הוא קם בקושי, שלח יד רועדת והרים את המכסה. ניחוח חמוץ עלה באפו. היין, שפעם היה יקר ועמוק, כבר החמיץ מזמן. הוא הביט בנוזל האחור, ודמעה גלשה על לחיו. חיכיתי לרגע הנכון, ובינתיים איבדתי את הרגע, לחש לעצמו. אבל אז הוא הבין. הוא נשכב לאט על מיטתו, חייך חיוך חלש, והניח את ראשו על הכרית. אלוהים, אולי לא זכיתי לשתות מהיין היקר, אבל הבנתי, החיים עצמם היו היין. אל תשמור את שמחתך ליום שיבוא. אל תדחה חלום, אהבה או חגיגה לזמן הנכון, כי הזמן הנכון הוא עכשיו. היין של היום, מחר, כבר יחמיץ.